אהבה והייתי, מה יש תענוג יותר גדול לשכב במיטה בסיקרט ולהסתכל על הסכך? אין תענוג כתענוג הזה, זה, ויש תענוג יותר מתענוג הזה? אין תענוג יותר כזה, אתה נכנס בלילה, אתה מריח את הריח של הסכך, יש לי איזה ריח כזה, יש לי כזה ריח של הסכך, ביחד עם הריח של ה-K300 ששמים שלא יבוא, ביחד מתערבב, הרי לי עם כל האסרויגים, כל התפוחים, ואתה יושב על השולחן כבר, נקי כבר מסעודה, רס למיטה אחי שקראת קרישמה בכוונה, עם איזה ספר ביד קצת, תלחס דלת מינים או איזה עניינים, רס למיטה וככה מסתכל על הסכך, איזה תענוג זה, איזה תענוג זה להסתכל על הסכך, איזה תענוג זה להרגיש שכבר שלושה כוכבים, לא כוכבים, נהיה ניצוצות של, של השמש, מגיע הבוקר, הוא רץ למקווה, והוא עוגן את הלילב, וכמו אומר, התפילה, והיא בעינייני, מעלו ששומרים שם בירוץ של, של האיגד הלילב. רוץ לפני איך הוא... ובואי לחודים, בואי לחודים, ידוי בן אני יויסם תשפיע שיפה ברוכו יסמידה סליון, לנוואי הפיר למחוי מבייסה לקייני, שייך השיב לפני איך, מי תסבור מיני מיילי, כלי כמתיו. תדעו לכם, העלולה והאתרוג, זה לא איזה, זה ממש כלים להביא שפע, זה ממש רווה. זה לא איזה בדיחה, הגמרא אומרת, מוי לכי, מה הביא, מה לי, מוי יריד להביא את השפע ממזרח, ממערב, מצופן, לגרש את כל הרוחות הרעים, ולהביא את הטל, ואת הגשם, ואת השמחה, ואת השפועס. זה ממש פשטס, ממש כמו, זה ממש כמו כף גדול. תיקח, תביא, תוריד, ממש, נו, איך אפשר לחכות לזה? אני מדבר אתכם, הקישקע שלי מסתובבים לי, הלוואי והייתי יכול, היה איזה, שמי שרוצה, יכול כבר גם בערב עם כיפר לקחת עלילה ועשר, גם קצת לעשות, קצת לעשות ככה. אז זה מה שצריך לפקוד ביום כיפר, בואי נשאל, פתח לי את הלב, פתח לי את הלב, יגיע ישן רבה, שאני ארגיש, שירגיש את הקדיש הזה ישן רבה, אונו, ישנו, ישיו, ישינו, ישנו וישינו, שאני ארגיש את הכל מבסם, מבסם, והוא מגיע שמחה סטוירה. אך, שלא נצטרך להגיע בבדיחה הזאת, שלא זוכר אצל מי זה היה, אחד הרבס, התלמיד בשם, או אולי החוינים, שמישהו ככה רקד עם אסף ותוירם, או דתם, ציטיצך, הוא רוקד ככה, פשוט תגיד, מה אתה כל כך רוקד, אתה... מה, פתח, מתי פתחת גמור הפעם האחרונה בחיים שלך, שאתה ככה רוקד עם אסף ותוירם? אז הוא אומר, אם אח שלי מחתן אני לא רוקד? כשאח שלי מחתן אני לא רוקד? אבל בוא לא נהיה כמו האח, בוא נהיה לבד, המחיתן. סיפרתי את זה כבר פעם שהיה אצל אסת מרוב, זכרון אלף רוחם. לא יודע איך הגעתי מיום כיפר לשמחה סטויר, שיהיה... מה? יש כבר? יש כבר דלת מינים, עוד לא משהו שמשמח אותי בשליימס. יש כבר 13 רויגים, אבל עדיין עוד לא מספיק. איך אני יודע שזה לא מספיק? כי השלוע הקודש אומר שטבע של ארבעת המינים משמח את האדם. אני כבר מדבר מדי הרבה זמן, אין פה אגף. אז השלוע הקודש אומר שארבעת המינים משמח את לב האדם. אז כשאני רואה אסרג, אם אני מרגיש שאני שמח לגמרי לגמרי, סימן שזה אסרג, איך אני יודע שזה אסרג? שאל אותי פעם, איך אתה יודע מה האסרג שלך? על מה, לפי מה אתה אחד בודק הגידל? אחד רוצה צהור, אחד רוצה פיטם, אחד רוצה נקי. אז אני רוצה להיות שמח. מה זה שמחה? שמחה לא שיהיה חצי. אין כזה מושג, אני חצי שמח. לא שייך. או שאני שמח, אם אתה חצי שמח, אתה לא שמח. אין כזה חצי, לא שייך. כמו חצי טוב, יש כזה מושג חצי טוב. אם אתה לא טוב, אתה תמה. אם אתה תמה, אתה לא טוב. אם אתה טוב, אתה לא תמה. אין כזה חצי שמח. אז אם אני מרגיש שמעשריק חצי שמח, סימן שזה עוד לא העשריק שלי. כי עשריק בטבע שלו צריך לשמח. כך אומר השלוע הקודש, בטבע של ארבעת המינים, שזה משמח, מחיבת ומשמח את נפש האדם. אז אם אני מרגיש שזה... שמח, זאת אומרת שאני כבר לא רוצה שום דבר יותר בעולם. מרגיש כאילו אני מיליונר הכי גדול בעולם. כשהקושבורכם מביא שיש לאדם את האסריג היפה שלו, גם הוא יש לו בלט למטה, אבל הוא מרגיש, יכול להיות שיש לי כבר אסריג ראש לסיקס, אני כבר לא צריך שום דבר. זה עדיין אין. בכל אופן, עשת מרוב היה פעם, מכרו את החוסם בריישיס. לכל המרבה במחיר, מכרו, לא המחיר, והגבירים ביניהם התחרו, עד שזה גביר אחד קנה את החוסם בריישיס. ואז עשת מרוב ככה, שמסתכל ככה, מי זה שקנה את החוסם בריישיס, משמע, כזה חתן נראה שמיים, מעולם לא ראה את הקלה. אז הארלר חוסן, טרפצך נשמדי קלה. הוא לא נפגש עם הקלה. החסידי של חוסן לא נפגש עם הקלה. אז ודאי שלא, אנחנו לא רוצים להיות שם, רוצים ללשב, ללמוד, תבואי רעיניים בסייך ודאו בקלביינים, בסייך הוא הגשבור חיירה חמי.